פרשת השבוע, שכאשר בני ישראל מגיעים בשנת ה-40, שנה האחרונה, אל, כמעט הגיעו לארץ ישראל, מה זאת אומרת? כבר הגיעו לערד, הם מקבלים פתאום פיק ברכיים, והם חוזרים 8 מסעות לכיוון מצרים. שנת השנה האחרונה, 40 שנה הם רק דיברו, אמרו נתנה ראש, אבל אף פעם לא עשו צעדים לכיוון מצרים. פה ממש, עד שבאים בני לוי, מלחמת אחים עם שבט שמעון, סיפור שלם, וזה נעצר וחוזרים לארץ ישראל. למה דווקא בשנת השנה האחרונה? למה לא בשנה ה-20, בשנה ה-30, בשנה ה-10? יש תכונה שרואים אותה אצל אנשים שבאים להתחתן. אדם בא להתחתן, יוצא עם בחורה, הכל נחמד, הכל טוב וזה, מגיעים לרגע ההחלטה, הופ, הוא פתאום נבהל. או היא פתאום נבהלת. למה? עד אז היה נחמד. אבל ברגע שצריכים לקבל החלטה, יש אנשים שמקבלים ממש, לפני שצריכים לקבל את ההחלטה, הם לא יכולים לקבל החלטה. לא יכולים לקבל אחריות על ההחלטה. מה? ולכן, יש מלאכה מיוחדת שנקראת, בלמתת מלאכות, גמר מלאכה. תגיד, מה זה גמר מלאכה? אדם עשה את כל ה... לא, את ה... אין המלאכה נקראת אלא על שם גומרה. מי שמצליח לא רק לעשות את כל ההכנות, אלא גם את הגמר מלאכה, את חנוכת הבית, שזה המלאכה בפני עצמה. ולכן חכמנו אמרו, המתחיל במצווה, מזרזים אותו, אומרים לו גמור, כן? וזה אף פעם לא לעשות חצי מלאכה. למדנו את זה פה בפרשה, וזו פרשה מיוחדת, פרשה שמלמדת אותנו איך להתגבר על המחסום האחרון. אדם בעצמו תמיד מרגיש את זה. לפעמים אתה מגיע, עשיתי, לא. יש צורך שהדברים יגיעו למקומם, לא תגיד, אני עשיתי, לאל גומר עליי, הוא יגמור את המלאכה, אני השתדלתי, יצאתי ידי חובה. לא, לא חביבי, יש לך לא רק אחריות להשתדלות, אלא גם אחריות לתוצאות. אתה צריך גם להוכיח תוצאות, לא אגיד, השתדלתי, התאמצתי, קצת ידי חובה, שום אפילו. יהי רצון שנזכה לראות גמר המלאכה גם באופן הכללי, גאולה שלמה במהרה בימינו אמן.